שלום חברים, הרב חרל"פ בתחילת ספרו מעייני הישועה מתחיל ללמד אותנו על מה זה לצפות לישועה. מהי ציפיית הישועה? אומר הרב חרל"פ, ערכה של הציפייה לישועה הוא יותר גדול מהערך של הישועה בעצמה. בעצם, כשהאדם מצפה לישועה, הערך שהמצב הנפשי, המציאות שהאדם נמצא בה כשהוא מצפה לישועה, הוא הרבה יותר גדול מרגע הישועה בעצמה. לכאורה זה מאוד תמוה. איך יכול להיות שלצפות לדבר יותר גדול מהדבר בעצמו? איך יכול להיות שהציפייה שלנו לדבר, כשאנחנו מחכים לדבר והוא עוד לא הגיע, הוא יותר גדול מאשר שהדבר יגיע בעצמו כבר אלינו? כמו שנאמר שהציפייה להתחתן יותר גדולה מהחתונה. כמו שנאמר שהציפייה לגלידה יותר גדולה מלאכול את הגלידה. לכאורה זה לא מובן, אבל כל תפקיד הציפייה הוא כדי להגיע לדבר, הוא לא משהו עצמי. כל תפקיד הציפייה הוא כשהדבר הזה כבר יגיע, וזה זמן שצריך לעבור אותו עד שהדבר מגיע. אני חושב שהרב חרל"פ מרים אותנו למקום שאם נתבונן בו לעומק, אולי נוכל להבין עוד נקודה בהבנתה של הסוכה וחג סוכות שאנחנו עומדים בפתחו. שבאמת הציפייה לישועה היא הדבר בעצמו. כי גם הדבר עצמו הוא ציפייה בפני עצמו. נסביר את זה בדוגמאות שנתנו. כלומר, חתונה זה העיקר. אבל אם אנחנו נבין שלהתחתן זה לא ערב אחד. להתחתן זה 120 שנה. 120 שנה אנחנו כל יום ויום ויום הולכים ומתחתנים מחדש. עם האישה שבחרנו. כל יום ויום ויום אנחנו הולכים ומתקדמים מחדש. אם ככה, מה שקורה ברגע חתונה, זה בסך הכל שמעכשיו החלטנו שאני ואת נמשיך להתחתן ביחד ב-20 שנה. עד עכשיו לא ידעתי מי אני רוצה להתחתן, עכשיו אני יודע שאיתך אני אתחתן כל החיים. ואלך ואמשיך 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 להתחתן. אם ככה, גם הישועה בעצמה היא ציפייה אחת גדולה. גם הישועה בעצמה היא תנועה אחת גדולה בציפייה תמידית למשהו עוד הרבה יותר גדול. ציפייה תמידית לקדושה, לשכינה, לטהרה. נגיד את זה במילים אחרות. להיות אנשים של דרך. להיות אנשים שכל הזמן חושבים על נקודת הדרך שלהם. להיות אנשים שכל הזמן חושבים איך הם מתקדמים. להיות אנשים שחיים מציאות של דרך. להיות אנשים שלא מפחדים מללכת בדרך. וגם כשהדרך ארוכה, ולא יודעים מתי היא נגמרת. והולכים בדרך ארוכה. כשאנחנו רואים עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, דרך ארוכה זה לא 200 קילומטר, גם לא 1,000. דרך ארוכה זה כשלא יודעים מתי היא נגמרת. לחיות ציפייה כל הזמן. סוכה זה לעזוב את הבית, לעזוב את הדברים הקבועים, לעזוב את הקירות שאתה מרגיש בהם הגנה. כשאדם מגיע הביתה, הוא מרגיש, הגעתי הביתה, הגעתי לשקט, הגעתי לשלווה, הגעתי למקום המוגן, הגעתי לקירות. לצאת לסוכה זה להגיד, בעצם אנחנו כל הזמן בחיים של דרך. אנחנו כל הזמן בחיים של התקדמות. לא לפחד מהדרך. לא להיות עבדים לקירות וללבנים. לא להיות עבדים לעצים ואבנים. לא להיות עבדים למחשבות. לא להיות עבדים לתובנות. לא להיות עבדים לחולשות. להיות חופשיים. להגיע לסוכה זה להיות חירותי. מיד אחרי יום כיפור, מיד אחרי הימים הנוראים, אנחנו יוצאים בשמחה עצומה, בוודאות עליונה, אל חג האמונה, אל סוכת האמונה, אל צל האמונה שמצל עלינו וחופף עלינו. ענני כבוד, סוכות שעשו, אבל כל אותו ביטוי של האמונה הגדולה שלנו בוודאות הפנימית. לא אמונה בארבע קירות, לא אמונה בכסף, לא אמונה במשכורת, לא אמונה בבשר ודם, וגם לא אמונה בבריאות שלי. אמונה במשהו הרבה יותר גדול, שמכוחו אני מגיע להרבה עוצמות וגילויי חיים עליונים במשך כל השנה כולה. חג שמח.